שאף אחד לא מבין. עם האבא ביקי משקרים אותו תמיד. למיטה אפס! משונות, מתגשמות מהר. בעזרת הגמסומים שמסדרים את כל העניינים. עם עצם זה קסם, כל הקסם של הורים וגם של פיות. זה קסם, כל הקסם של הורים ושל פיות. אבס ניגו, מיטו ירוק, מצבוי ההבנחה שנה, ובאתם הולדת צ'יפס גדול, מיקשייק שוקולד. זה קסם, כל הקסם של הורים ושל פיות. זה קסם של הורים. כן, בטח.